מאוד חשוב שמדי יום ביומו העולם יקבל את החדשות ממבט יהודי. מבט יהודי הכוונה שיש הכרה שיש השם בורא עולם, יש מי שמשגיח על העולם. וגם שיש כיוון לעולם, שהשם ברא את העולם לכבודו, בשביל שאנחנו נעזור לו להגיע לתכלית של גאולה, משיח. מי שעושה במסירות את עבודת קודש הזו, זה הכל היהודי. דברים שקורים, מדווחים, קודם כל מדווחים אמת. תורה זה אמת, אין אמת אלא תורה. דברים כאבייתם. ומדווחים שהוא מתוך מבט של אמונה. מבט מה אומרת התורה. מה היה, מה הווה ומה צריך להיות. ולכן אנחנו מברכים מאוד את הקול היהודי שיצליח, שיגדיל ויפרוץ ופרצת. ושכולם ייהנו מהחדשות הטובות, האמיתיות, איך התורה רואה את המציאות.